היי, סרטון הבא יהיה בגיאומטריה אנליטית. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא מצא את משוואת המישור במרחב ועובר דרך הנקודות A שזה מינוס 5, 2, 7 ו-B שזה 1, 2, מינוס 1 ומקביל לציר X. טוב, בשביל מישור אני צריך שתי דברים. אני צריך נקודה, שיש לי אפילו 2, ונורמל. נורמל כרגע אין לי, אבל שימו לב לעניין הבא. אם בגלל שהמישור עובר דרך הנקודות A ו-B, אז הוקטור בין A ל-B נמצא על המישור. פה קודם כל נמצא אותו ואז נגיד עליו איזה מילה, אז זה נקרא לו U. זה יהיה הוקטור בין A ל-B, שזה בעצם צריך לעשות B פחות A. אז בואו נפחית מ-B את A, ונקבל 6, 0, מינוס 8. יפה, זה הוקטור בין A ל-B. עכשיו, בגלל שהוא נמצא על המישור, והנורמל זה משהו שמאונח למישור, אז הנורמל מאונח לוקטור הזה. יפה, אז יש לי וקטור אחד שהנורמל מאונח לו. בוא נעבור לציר ה-X. כן, קודם כל בואו נמצא את ה... ציר ה-X זה בעצם ישר, נכון? זה הישר לצורך העניין, כן, אנחנו במרחב, כן? ומשוואה של ישר לצורך העניין זה M ועוד T כפול V. נכון? ש-M זה נקודת התחלה, איזושהי נקודה על הישר הזה, למשל 0, 0, 0. ועוד T כפול וקטור כיוון, וקטור שנמצא על הישר. טוב, את מה שמייצג לי את ציר ה-X, זה הוקטור שנהיה 1, 0, 0, נכון? וקטור שמייצג כיוון על ציר ה-X. ולכן, זה וקטור, כן? זה יהיה אחד מהוקטורי כיוון שאני יכול לקחת בשביל לייצג את ה... אחד מהאופציות האינסופיות שאני יכול לקחת בשביל לייצג את הישר עם המשוואה הזאת. ועכשיו למשהו מעניין. המישור שלי מקביל לציר X. מה זה אומר לי שזה מקביל מבחינת הקשר בין הוקטור כיוון של הישר הזה לבין הנורמל של המישור? אם הם מקבילים, אז הנורמל בגלל שהוא מונח למישור, הוא צריך גם להיות מונח לציר X. זאת אומרת, הוא צריך להיות מונח לוקטור כיוון הזה. אז זה כבר וקטור שני. שהנורמל מאונח לו. ואנחנו ככה לוקחים את הכל ביחד, אז יוצא לי שהנורמל מאונח גם ל-U וגם ל-V. גם לווקטור בין A ל-B, וגם לווקטור כיוון שבייצוג של ציר ה-X. עכשיו, מי זה וקטור שמאונח לשני וקטורים אחרים בלתי תלויים, כמו שאנחנו רואים? מי זה הווקטור הזה? כמו שאנחנו רגילים בכל התרגילים, זה פשוט המכפלה הקרטזית. נכון? זה חלק מההגדרה של המכפלה הקרטזית. אם יש לי שני וקטורים בלתי תלויים שהווקטור השלישי מונח להם, זה אומר שהוא המכפלה הקרטזית שלהם. אז יאללה, בוא נמצא את הנורמל, ואז אנחנו 90% בדרך למציאת המישור. אז בוא נכניס את U ו-V. נכניס אותם נכון, מכפלה הקרטזית זה דטרמיננטה, I, J ו-K בשורה הראשונה, וקטור אחד, וקטור שני. ושאנחנו נעשה את זה מפה לשם, שתי קורדינטות מתאפסות, רק בקורדינטה של ה-J זה יוצא מינוס 8, מינוס שזה הלחשון משני שזה 8, אבל בגלל שב-J זה סימן מינוס, אז יהיה מינוס 8 שם, אז 0, מינוס 8, 0, תבדקו. אז זה הנורמל שלי. יש לי נקודה, שאני יכול לקחת גם את B, מי שאתם רוצים, שנמצאת על המישור. יאללה, בוא נמצא את המשוואה של המישור. הרי המשוואה זה AX ועוד BY ועוד CZ ועוד D שווה 0, שאני מזכיר לכם שהנורמל זה A, B ו-C, אז יש לי את A, B ו-C. לגבי D, בוא נציב את הנקודה, כן, פה, אז יהיה לי AX ועוד BY ועוד CZ, שבמקרה שלנו זה 0 מינוס 16 ועוד 0, ועוד D צריך להיות שווה 0. יצא לי ש-D שווה 16, ולכן המשוואה של המישור שלנו זה מינוס 8y פלוס 16 שווה 0, או במילים אחרות, y שווה 2. זה רבותיי, מסיים לנו את התרגיל, ושיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.